פרשת השבוע היא פרשת פנחס. הפרשה מתחילה עם סיכום של מה שקרה בפרשת בלק, על שפנחס בעצם עצר את המגפה שהייתה בזה שהוא הרג את זמרי ואת קוזבי, אבל זה קשור לפרשה הקודמת. בהמשך של הפרשה יש עניינים שונים, מתוכם אנחנו נתמקד באחד, כי חשבתי שהוא רלוונטי לדברים שיכולים לנו, לעזור לנו גם היום, לעבוד חומר למחשבה. נראה עוד מעט מה הנושא. השיעור הזה יוקדש לזכות ולרפואה שלמה, לרבקה בת לבנה, לאופר בן לבנה, וללבנה בת אספרנס, אספר נס, שיהיה ניסים בעזרת השם, בכלל ובתוך שאר חולי עמו ישראל. אז ככה, למעשה, אם אנחנו מתמקדים בקו ההיסטוריה, אנחנו מדברים פה עכשיו על סוף 40 שנה. הפרשה הזו מדברת על מה שקורה בסוף 40 שנה של המסע במדבר. כל ספר במדבר מתחיל מתחילת המסע, ועכשיו בפרשת פנחס אנחנו כבר בסוף. אז הספר הזה, ספר במדבר, נקרא בשם חומש הפקודים. חומש של המפקדים, כי מתוארים שני מפקדים בספר במדבר, בתחילת הספר. כשבני ישראל עוזבים את הר סיני, אז יש את המניין של האנשים שהיו שם, שיצאו לדרך ל-40 השנה במדבר. ועכשיו אנחנו בפרשה הזאת, בסוף המסע הזה, ושוב יש מפקד, אחרי 40 שנה, כמה אנשים יש בכל שבט. בסך הכל המספר הכללי לא השתנה, הוא 600 אלף וקצת. מה שכן השתנה באופן דרמטי, זה המספרים של שבט שמעון. במגפה שהייתה בגלל העניין של החטא עם בנות מואב ומדיין, נהרגו במגפה 24 אלף. וכל ה-24 אלף היו משבט שמעון. ואפשר לראות את זה במניין של המספרים, ששבט שמעון הוא השבט הכי קטן. כי 24 אלף מבניו מתו במגפה הזאת. אנחנו נמשיך הלאה ונגיע לקטע שעליו אני רוצה לדבר, וזה בהמשך הפרשה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, בואו נראה. ויאמר השם אל משה, עלה אל הר העברים הזה, וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, וראית אותה ונאספת אל עמך, גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך. כאשר מריתם פי במדבר צין, במריבת העדה, להקדישני במים לעיניהם, הם ממריבת קדש מדבר צין. אז שוב צריך להזכיר שבפרשת חוקת כתוב שמה ש... מרים מתה, וכשמרים מתה לא היה יותר מים, והיה צריך מים, ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה ואהרון ללכת ולדבר אל הסלע, והם לא דיברו אל הסלע, היכו בסלע, וכתוצאה מזה כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא אמר לאהרון, אתה היית שותף לעניין הזה, ולכן אתה לא תיכנס אל הארץ, ואהרון מת בהורהר. זה מתואר עוד בפרשת חוקת. עכשיו, וגם נאמר את זה למשה, אתה ואהרון לא תיכנסו לארץ, כי בגלל שמריתם את פי שמה בעניין מי מריבה. כאן הקדוש ברוך הוא שוב חוזר על העניין הזה ואומר למשה רבנו, תעלה אל הר העברים הזה, אל הר נבו, ושם אתה תמות. יותר מאוחר יש את כל ספר דברים שקרה באמצע, ובאמת זה מתאר מה שקרה בסוף. ואז כאן בפרשה הזאת, פרשת פנחס, כתוב כך, אחרי שמשה מבין שהוא לא ייכנס לארץ. והוא אומר את זה בספר דברים בפרשת ויתחנן, שהוא התחנן אל השם, והקדוש ברוך הוא אמר לו, זהו זה, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. עכשיו, משה יודע שהוא לא הולך להכניס את עם ישראל לארץ. דבר שהוא מאוד מאוד רצה, אבל זה לא יהיה. מה הדבר שמטריד אותו, אחרי שהוא שומע את הדברים האלה? תראו. וידבר משה אל השם לאמור. יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה, אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רועה. מה שמטריד אותו, הוא כמובן מאוד שאף להיות גם המוציא ממצרים וגם המכניס לארץ. אבל בגלל אחת המרגלים התעכבו במדבר 40 שנה, ונקבעו לו 120 שנה, ונאמר לו שהוא לא ייכנס לארץ. אז עכשיו, השאלה שלו, או הוא פונה לקדוש ברוך הוא ואומר, אוקיי, אני
הוצאתי אותם ממצרים, מי יכניס אותם לארץ? אז הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שינחה אותו מי יהיה היורש בתור המנהיג של בני ישראל כדי שיכניס אותם לארץ. עכשיו שימו לב פה לדבר מאוד מעניין, הביטוי הזה הוא מאוד יוצא דופן. וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם, מה זה? אלוהי הרוחות לכל בשר. איזה מין כינוי זה לקדוש ברוך הוא? יפקוד השם, איש על העדה, מה זה אלוהי הרוחות לכל בשר? אז כאן יש עניינים קצת פנימיים, בפשט זה נראה קצת משונה, התואר הזה, שהקדוש ברוך הוא אלוהי הרוחות לכל בשר. מה שכתוב פה, וזה דבר גדול גדול, זה הדבר שאליו אני רוצה להיכנס, זה שכדי לבחור מנהיג לעם ישראל, במיוחד לעם ישראל, נראה עוד מעט, צריך שלמנהיג הזה יהיה יכולות רוחניות. והואיל והקדוש ברוך הוא ברא את בני האדם בעולם, והוא ברא את הנשמות של בני האדם ואת היכולות שלהם, לכן משה רבנו פונה אליו בתור אלוהי הרוחות. אתה מכיר את הכוחות הרוחניים של הנשמות של בני האדם, ולכן הוא אומר, אם אני לא נכנס לארץ, בוא תבחר לי מתוך כל האנשים, מתוך עם ישראל, מישהו שמתאים מבחינה זו, ואתה, אלוהי הרוחות, יודע את מי לבחור. זה מה שמשה מבקש. זאת אומרת, משה דואג לכלל ישראל מי ינהיג אותם הלאה ומי יעשה, לא סתם ינהיג אותם הלאה, מי יכניס אותם לארץ. כי הרי הכניסה לארץ זה מימוש ההבטחה שהקדוש ברוך הוא נתן לאברהם, יצחק ויעקב. וזה לא פשוט לכבוש את הארץ. כי יש שם את שבעת עמי כנען, צריך מישהו עם שיעור קומה, עם סדר גודל של כוחות נפשיים ורוחניים. זה מה שמשה מבקש. זה מה שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא. נראה עכשיו את הפסוקים האלה. וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה. העדה זה עם ישראל. מה צריך להיות האיש הזה? אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם. הוא יוביל אותם לכל מה שצריך. ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה, כי צריך פה רואה. עכשיו, משה עצמו אומר את הדברים מתוך ניסיון של 40 שנה. נזכור שמשה בעצמו לא רצה לקבל את המשימה, להיות זה שישלח למצרים ויוציא את בני ישראל ממצרים, והמציאות הראתה שזה באמת תפקיד מאוד מאוד לא פשוט, להיות מנהיג על עם ישראל. אני אולי כבר אזכיר את זה, למה זה לא פשוט? כי בני ישראל או עם ישראל הם אנשים דעתנים. לכל אחד מהם יש השקפה ותפיסת עולם, וכל אחד מבין יותר טוב מכולם. מאיפה זה נובע? זה נובע מזה שכולנו בני אברהם, ואברהם היה האדם בעולם שהיה דעתן. כתוב על אברהם שהוא אברהם העברי, הוא עומד מעבר אחד, וכל העולם כולו עומד מעבר אחר, והוא אומר לכולם, כולכם טועים. כולכם טועים, ובמקרה הזה הוא צדק. כלומר, הדעתנות של אברהם הייתה הדעתנות הנכונה. אבל הוא הוריש לנו את הגן הזה. ולכן אנחנו מסוגלים כצאצאיו של אברהם לעמוד מול כל העולם ולהגיד, כולכם טועים. וזה מה שאנחנו עושים. לא רק מול כל העולם, גם מול עצמנו, גם מול החברים שלנו. אין שני יהודים שמסכימים על שום דבר. שני יהודים שלוש דעות לפחות. אנחנו לא מסכימים גם עם עצמנו. ולכן זה מאוד מאוד לא פשוט להנהיג יהודים. למעשה התפקיד הכי הכי מזוכיסטי שאדם יכול לקחת על עצמו, זה להיות מנהיג של יהודים. מנהיג של יהודים, אתה אף פעם לא תצא טוב. תמיד יהיה עליך ביקורת, כי תמיד לכל יהודי יש מחשבה איך היה אפשר לעשות את הדבר הזה יותר טוב. ולמה אתה לא עשית נכון. עכשיו אנחנו לא מדברים על סתם יהודים. אנחנו מדברים על יהודים שהם ברמה רוחנית, גבוהה. ראינו עכשיו את העניין של קורח, שהיה אחד מראשי הסנהדרין, זה לא איזה סתם ארכי פרחי של איזה פוליטיקאי נבוב, שכל הזמן מלכלך על כל האחרים וחושב שהוא יותר טוב מהם, והוא לא יותר טוב מהם. אנשים ריקים ופוחזים, לא על זה מדובר. מדובר גם על אנשים בעלי מדרגה רוחנית, ובכל זאת אין הסכמות, ותמיד יש ביקורת. עכשיו, משה רבנו אומר, אוקיי, אני סחבתי את זה 40 שנה, מסכן ההוא שיבוא אחריי. מי זה יהיה? אומר משה רבנו, אני לא יכול לבחור, לא יכול למנות, אני צריך שאתה תגיד לי, אלוקים. בסדר? זה הסיפור פה. וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר,
איש על העדה אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רואה. כי אם לא יהיה את המנהיג הנכון, אז לא יהיה רואה, וכל אחד ילך לכיוון אחר, והכל יתפרק. מה אומר לו הקדוש ברוך? ויאמר השם למשה, קח לך את יהושע בן נון. יהושע בן נון, איש אשר רוח בו. זוכרים? הוא מבקש אלוהי הרוחות, אתה יודע למי יש את הרוח, את הספיריט, את הנשמה, את הכוח הרוחני, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מכלל ישראל, יהושע בן נון. לא הבן שלך, לא הבן של אהרון אחיך, הוא יהיה כהן, אבל אם אתה עכשיו מדבר על מי ינהיג, ושימו לב, הכהונה עוברת בירושה, אבל לא ההנהגה. משה רבנו לא מוריש את זה לילדים שלו, ואפילו לא למישהו מהשבט שלו, כי יהושע בן נון הוא משבט אפרים בכלל, ומשה הוא משבט לוי. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, קודם כל משה היה מספיק ישר מחשבה כדי להבין שזה לא החלטה שתלויה בו. זו החלטה גדולה עליו. צריך שהשם, אלוהי הרוחות לכל בשר יחליט, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מי האיש? יהושע בן נון, איש אשר רוח בו. מכיוון שאני אלוהי הרוחות, אומר הקדוש ברוך הוא, אז אני אומר לך שהוא האדם המתאים, הוא יש בו את הרוח הראויה. ושמחת את ידך עליו, מכאן הביטוי הסמכה, להסמיך מישהו, כי האופן הוא אחרי שהאדם נמצא ראוי, צריך גם לעשות פעולה. והפעולה היא סמיכת היד. כי עם היד אנחנו עושים פעולות. עכשיו, לסמוך את היד על מישהו, זאת אומרת, הוא כזה שאפשר לסמוך עליו. אפשר לסמוך עליו. אז אני אומר משה, אני כביכול מנהיג בידיי, אז הקדוש ברוך הוא אומר, קח את ידיך, אלה שאיתם הנהגת, ותסמוך את ידך עליו. עכשיו שימו לב שהוא אומר לו ידך, יחיד, יש שתי ידיים. בסדר? הוא אומר לו ידך, נראה מה קרה. ועמדת אותו, עכשיו הוא אומר לו ככה, הוא איש, יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, תסמוך את ידך עליו, והעמדת אותו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה, וציווית אותו לעיניהם. זה עניין מעניין, הלפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה. לכאורה, המינוי הוא מי יהיה המנהיג של כלל ישראל. למה מוזכר פה אלעזר הכהן? למה, כאילו, אלעזר הכהן הוא חלק, נכון, הוא בנו של אהרון הכהן, והוא כהן, אבל למה הוא מודגש פה יחד עם כל העדה? אז אני אגיד לכם למה. היה הבדל בין משה לבין יהושע. משה רבנו היה הנביא שלא היה כמותו, ולכן כל פעם שהיה צריך איזו הנחיה אלוקית, הוא אמר, עמדו ואשמעה מה יצווה השם לכם, והשם היה מדבר איתו פנים אל פנים. יהושע בן נון היה פחות ממשה. בואו נזכור, משה הוא רבנו, משה רבנו. רבנו כלומר, הוא המורה, הרב של כלל ישראל. אבל בתוך כלל ישראל, התלמיד של משה רבנו, זה יהושע בן נון. ומשרתו יהושע בן נון לא ימיש מתוך האוהל. משה, יהושע הוא התלמיד המובהק של משה. ולכן, בבוא הזמן, אחרי משה יהיה יהושע, אבל בהבדל. כי יהושע הוא לא נביא כמו משה. ולכן הוא צריך את אלעזר הכהן. למה הוא צריך את אלעזר הכהן? כי אלעזר הוא הכהן הגדול, ועליו יש את האורים והתומים. ולכן כשיהושע יצטרך לשמוע מהשם מה השם אומר, הוא לא ידבר ישירות עם השם, הוא לא יזמין, אלא הוא יצטרך ללכת לאלעזר הכהן ודרך האורים ותומים להבין מה הקדוש ברוך הוא אומר. לכן הוא אומר לו, תעמיד אותו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה. ועמדת אותו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה וציווית אותו לעיניהם, כלומר, ציווית אותו, תעשה את המינוי לעיני כל העדה ואלעזר הכהן. ונתת מהודך עליו. אז כאן גם כן יש איזה עניין של ההוד, מה זה ההוד הזה? צריך לדעת שבקבלה ההוד זה אחת מן הספירות, אחת מן הספירות, אז ההוד הזה שנמצא אצל משה, הוא יעביר אותו, או ייתן מההוד ליהושע. למען ישמעו כל עדת בני ישראל. והנה, כאן חזרה להסביר למה מוזכר פה אלעזר הכהן, ולפני אלעזר הכהן יעמוד ושאל לו במשפט האורים לפני השם, על פיו יצאו ועל פיו יבואו, הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. זאת אומרת, על פיו של יהושע, כאשר הוא שומע את זה מפי הקדוש ברוך הוא דרך האורים ותומים שנמצאים על החזה של הכהן הגדול. ואחד מארבעת הבגדים של הכהן הגדול, האורים ותומים.
טוב. משה, כמובן, ויעס משה כאשר ציווה השם אותו. ויקח את יהושע, הוא עושה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. ויעמידהו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה. ויסמוך את ידיו עליו ויצווהו. זוכרים שהוא אמר לו, וסמכת ידך בלשון יחיד? ידיו זה שתי הידיים. ויסמוך את ידיו עליו ויצווהו כאשר דיבר השם ביד משה. זאת אומרת, משה רבנו היה טוב עין. יש לי פה, יש לי פה את זה. קפה זה גם טוב. משה היה טוב עין, כלומר, הוא נתן לו לא רק יד אחת, אלא את שתי הידיים. כלומר, כל מה שהיה לו, כי היד, כמו שאמרנו, מבטאת את הקשר של בעל היד אל המציאות. בעל היד במקרה הזה זה משה רבנו. אז הוא לא נותן לו רק את יד אחת, הוא נותן לו שתי ידיים. זאת אומרת, כל מה שהיה למשה, הוא נתן ליהושע. וזה הפירוש, משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע. יהושע קיבל כל מה שמשה למד. כל מה שמשה ידע, הוא לימד את יהושע. עכשיו, כאן הנקודה שאותה אני רוצה טיפה לחדד, בהקשרים של יכולים לתת לנו חומר למחשבה בכל דור ודור, ובטח בדור שלנו. כמובן שיש הרבה מאוד הבחנות בין משה רבנו, יהושע, הדור שבו הם חיו, לבין הדור שלנו. הדור שלנו הוא דור שבו עם ישראל מפוזר בכל העולם כצון אשר אין להם רואה. אין רואה לכלל ישראל שכולם מכירים בסמכותו. אין. ולכן עם ישראל מפוזר לכל עבר כצון אשר אין להם רואה. אחד מהדברים שצריך לתקן, ואני בכל שיעור מנסה לנגוע בטעויות נפוצות ולנסות ליישר את המחשבה. אני לא אכנס עכשיו יותר מדי פרטים בעניין הזה, כי זה באמת עניין ארוך, ואני רוצה ללמוד בעיקר את מה שהתורה מלמדת אותנו בפרשה הזאת. תראו, יש לנו בעיה גדולה מאוד, לנו, אני מתכוון לאנושות בכלל, בשאלה היא, מהי צורת ההנהגה הראויה? ואחרי היסטוריה ארוכה של הרבה מאוד עמים לאורך ההיסטוריה, נמצא פגם גדול בשיטה שהייתה נהוגה בעבר, והיא קיימת גם היום במידה מסוימת, מאוד מאוד נדיר, אבל השיטה של מלוכה, של מלך. נכון, פעם היה מלך, והמלך כולם היו עושים מה שהמלך אומר בכל העמים. המלך הוא המנהיג, ועל פיו אישה כל דבר. ככה היה בעולם הקדום. הסתבר אחרי הרבה שנות היסטוריה של הרבה עמים, שמלוכה זה דבר מאוד מסוכן, מכיוון שמלך יכול להיות אדם לא טוב. הוא יכול להיות דיקטטור, הוא יכול להיות רשע, ואז הוא יגרום נזק גם לעם שלו. ובאמת, זה בתהליכים היסטוריים ארוכים, אבל בעיקר אחרי המהפכה הצרפתית, חשבו שצריך לשנות את שיטת המשטר בעולם. ושיטת המשטר לכאורה, שבגלגולים שונים הגיעה למצב שאנחנו נמצאים בו פחות או יותר עכשיו, זה שהשיטה הכי פחות גרועה, וננסה להסביר למה, היא דמוקרטיה. למה היא הכי פחות גרועה? מכיוון שכאילו יש כוח לכל אחד מהאזרחים להחליט מי יהיה המנהיג. באמצעות בחירות חופשיות, אם הן לא חופשיות אז זה סתם בדיחה, אבל אם הבחירות הן בחירות חופשיות, למעשה כל אחד מן האזרחים יכול להחליט והמנהיג לא נבחר לאורך זמן, אלא לפרק זמן קצוב, 4 שנים, 5 שנים, תלוי במקומות שונים בעולם. ואם הוא נמצא לא ראוי, מדיחים אותו בבחירות. כלומר, בוחרים מישהו אחר. ואז לכאורה, הכוח נמצא אצל האזרח, לא אצל המלך, כי ככה זה היה, שהכוח היה אצל המלך, והוא היה עושה את עם האזרחים שלו מה שהוא רוצה, הוא יכל להתעלל בהם, הוא יכל להפוך אותם לעבדים, הוא יכל לעשות הרבה דברים שהם ככה, ולא היה לו שום סיבה לחשוש משום דבר. כך, בשיטה הדמוקרטית, כאילו המנהיגים אמורים להיות מרוסנים יותר, כי הם יודעים שיבוא יום והם ייתנו את הדין. תוך כמה שנים יכולים להדיח אותם אם הם לא יהיו ראויים. וככה חשבו
שאומנם יש חסרונות גם לשיטה הזאת, אבל זה הכי פחות גרוע. לכן, השאיפה שיהיה מלך היא שאיפה שירדה לכאורה מסדר היום, כי הוכח שמלכים יכולים להיות מלכים לא טובים, מלכים רשעים ורעים לבני עמם, לאינטרסים של, של העם שלהם. טוב, היום כבר התפקחנו גם מזה, לפחות מי שעיניו בראשו. ואפשר להבין שהדמוקרטיה זה פשוט בדיחה. כי למעשה, לא באמת אתה משפיע. הנה עכשיו, בואו נראה היום, נכון? יש חדשות מהיום בקשר לבחירות בארצות הברית שיהיו פה עוד כמה חודשים. אז קודם כל צריך לדעת שבלי מה שקרה היום, שפתאום ביידן מתפטר ומחליט שלא, ולא בטוח שהוא החליט את זה, אלא החליטו בשבילו, הסירו אותו, כי יש כוחות שפועלים מאחורי הקלעים. וזה פשוט בדיחה, אתה לכאורה הולך לבחירות דמוקרטיות, אבל את המועמדים של המפלגות השונות לא אתה קובע, ואפילו לא הנציגים כאילו של המפלגה. מה שקובע זה כוח וכסף והשפעות, הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד כסף. ולכן, האנשים שמועמדים בכלל להיות בהנהגה, הם לאו דווקא האנשים הכי טובים בעולם, אלא אנשים שיש להם אינטריגות פוליטיות, והם טובים. במקרה של הארבע שנים האחרונות זה בכלל בדיחה, כי ברור לחלוטין לכולם שזה שמייצג, כאילו הנשיא, הוא בעצם בובה על חוט, ו... מי שמפעיל אותו זה החוטים. החוטים. מי שמושך בחוטים, הוא זה שמפעיל את הבובה. אבל, ואז יוצא שבעצם זה סתם קשקוש, אתה לא בוחר באמת. אתה בוחר מתוך אפשרויות מאוד מאוד מצומצמות שאין לך שום שליטה עליהם, לאזרח הפשוט. ויש פה כוחות אחרים לגמרי, אבל מה יש לך? זה כאילו הרגשה שכאילו אתה משפיע. עכשיו, לא רק זה, גם בהליכים של הבחירות יש בעיות מאוד לא פשוטות, כי כבר אמרו, לא משנה מה בחרת, לא משנה, לא הבוחר קובע, אלא מי שסופר את הקולות קובע. נכון? ופה יש גם כן שקרים בלי סוף, ומניפולציות בלי סוף, ובבחירות האחרונות, אני יודע, זה היה מאוד לא פופולרי להגיד את זה בערך, כי אמצעי התקשורת אומרים שהבחירות היו לגמרי תקינות, אבל מי שיסתכל על איך נראה ערב הבחירות שמה, ואיך ספרו את הקולות, יכול לפחות להטיל ספק האם הכל היה תקין. וזה כאן בארצות הברית. בארץ זה נהיה עוד הרבה יותר מצחיק, כל הסיפור שנקרא דמוקרטיה, שהרי גם אחרי שאחראים על ספירת הקולות היו נציגי בית המשפט העליון. לא הייתה להם ברירה, אלא להודות שיש 64 כנגד 56. 64 קולות של מה שנקרא כאילו ימין בארץ. אבל היה, וכשהם ניסו לשלוט ברוב ברור של 64, אמרו להם השמאל הבריוני, המיעוט הבריוני, אתם לא תעשו מה שאתם רוצים, אתם תעשו מה שאנחנו רוצים, אם לא אנחנו נשרוף את המדינה. מי שזוכר, היום אנחנו כבר תקועים עם אחרי השביעי באוקטובר, וכולם עסוקים עם המלחמה, אבל תחזרו קצת למה שקרה לפני. היה שם את כל העניין של מה שקראו כאילו מהפכה משפטית, ולא היה מהפכה משפטית, רצו לשנות את היכולת לבחור שניים מבין 15 שופטי בית המשפט העליון, נעמד כל השמאל על הרגליים האחוריות, הבעיר את הכבישים, סגר את איים שיפסיקו לשרת, בקיצור, אמרו להם, תראו, אתם הרוב, אבל זה לא מעניין אותנו. לנו יש את הכוח, ואנחנו נקבע. אז זה כבר נהיה מגוחך ורמה, כאילו, אז מה, בשביל מה הלכת להצביע? אם ממילא השמאל, המיעוט השמאלי הבריוני קובע, עכשיו תבינו, זה לא היה משנה בכלל אם זה 64 או 84. תמיד אלה שמחזיקים בעמדות הכוח, הם אלה שיקבעו, ולכן כל הדמוקרטיה זה קשקוש אחד גדול, זו בדיחה. נחזור לענייננו כאן. משה רבנו לא נבחר בבחירות דמוקרטיות. הקדוש ברוך הוא מינה אותו. הוא בעצמו לא רצה. תבינו, זה הבדל עצום. היום כל הפוליטיקאים רוצים להיות ראש ממשלה. זה דבר שהוא לא נתפס. בשביל הכבוד הזה, בשביל זה ישמיצו אותך, ויהרסו אותך, ויהרסו את המשפחה שלך, ויתקיפו אותך בכל הצור... אנשים מזוכיסטים לחלוטין. כל מי שרוצה להיות מנהיג, רוצה. משה לא רצה. הקדוש ברוך הוא הכריח אותו. משה לא רצה. הוא אמר לו, שלח נביא, תשלח. עכשיו... משה מגיע למצב שבו, אוקיי, אני כנראה לא אמשיך. מי ימשיך? מי ימשיך?
אז הוא מבין לבד שצריך לשאול את הקדוש ברוך. אוקיי, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, יהושע. אם אנחנו ממשיכים הלאה, בספר דברים בפרשת שופטים, יש את הציווי הבא, בואו נראה. כי תבוא אל הארץ, אשר השם אלוהיך נותן לך וירשת וישבת בה. ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. כי צריך להבין, משה רבנו היה המנהיג של כלל ישראל שהוציא אותם ממצרים בדבר השם. יהושע בן נון הכניס אותם לארץ. אבל מבחינה מסוימת, לא משה ולא יהושע היו מלכים. אף על פי שכתוב, היי בישורון מלך, מי זה המלך? זה משה. אבל זה לא, הוא לא מלך באמת, הוא המנהיג, לא היה מלך. המלך הראשון היה שאול. ועד אז לא היו מלכים, היו שופטים, היו מנהיגים, היו שופטים. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע ויהושע לזקנים. הזקנים זה השופטים. והשופטים ניהלו את כלל ישראל, הם לא היו מלכים גם השופטים. הם היו מנהיגי הדור, בכל הדורות האלה, שמאז כיבוש הארץ עד שמואל הנביא. ואז בא העם לשמואל הנביא ואומר לו, אנחנו רוצים מלך, והקדוש ברוך הוא אומר את זה כבר בספר דברים, פרשת שופטים. כי תבוא אל הארץ ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. אז אומר הקדוש ברוך הוא, שום תשים עליך המלך. עכשיו, צריך להבין את זה, ואני הסברתי את זה קצת כשדיברנו קצת, או יותר מקצת, אז, בפרשת שופטים, בשנה שעברה או בשנים שעברו, צריך להבין פה נכון מה כתוב כאן. מה זאת אומרת, ואמרת, אשימה עליי מלך, ואם תרצה לשים מלך, אז אוקיי, אני מסכים, אומר הקדוש ברוך הוא. זה לכתחילה או לא? זאת אומרת, צריך שיהיה מלך או לא צריך שיהיה מלך? כי לכאורה זה נראה פה, אם תבקש ותרצה, אז בסדר. ואם לא תבקש ולא תרצה? צריך להיות מלך או לא צריך להיות מלך? כי נבין, דוד מלך ישראל חי וקיים. האם המלכות של דוד היא רק כי העם רצה מלך? אם לא, לא היה מלך, לא היה דוד? אז שוב, התחסנו לזה בעריכות רבה בשיעורים שניתנו אז. אני רק אומר בקצרה את הדברים הלא פשוטים הבאים, שהם צריך להבין אותם. צריך להבין את המושג שנקרא מלך. המילה מלך קשורה למילה להימלך. להימלך זה להתייעץ. לפעמים אפילו האדם בעצמו יש לו איזו דעה מסוימת, ואחרי זה הוא נמלך בדעתו. מה זה נמלך? הוא שוקל מחדש את מה שהוא חשב, ולפעמים מחליט אחרת ממה שהוא בעצמו חשב. מה זה להימלך? להימלך זה להתייעץ. זה לראות זווית אחרת, ולשקול אותה, ולפעמים לשנות את תפיסת העולם הקודמת. המילה מלך, לא במקרה, היא קשורה לזה במהות. מכיוון שיש הבדל... בין מלך לבין מושל, ואני מדבר שוב על לשון הקודש, לא על העברית שלנו. העברית שלנו משובשת מאוד, מבחינת התכנים האמיתיים של המילים. בפסוק כתוב, באחרית הימים, כי להשם המלוכה הוא מושל בגויים. ויש שם כאילו שתי מילים שמבטאות שלטון. מושל ומלך. מה ההבדל ביניהם? מושל זה בעל כורחם של אלה שהם נמשלים. המושל מושל בחוזקה. הוא פשוט מושל על האנשים. מלך, תמיד מלך, מלך במובן הפנימי האמיתי של זה, זה מי שהעם בוחר אותו. זאת אומרת, העם צריך להסכים למינוי המלך. המושל לא שואל את העם, הוא פשוט מושל עליהם בכוח. וזה ההבדל. זה הבדל בין מושל לבין מלך. כתוב שבאחרית הימים, כי להשם המלוכה על עם ישראל. הוא מושל בגויים. עם ישראל קיבל את הקדוש ברוך הוא למלך. זאת אומרת, אנחנו מסכימים להמלכתו של הקדוש ברוך הוא. במהלך ההיסטוריה. באחרית הימים זה יהיה ברור לכל העולם. אבל הגויים לא קיבלו את הקדוש ברוך הוא למלך, ולכן הוא מושל עליהם. אותו דבר, היסוד של זה נמצא בפרשת וישב, בחלומות שחלם יוסף. נכון? מה אמרו לו האחים אחרי שהוא תיאר את החלומות, משתחווים לי, הכוכבים והאלומות? אז הם אמרו לו, המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו, ושוב מוזכרים שני הביטויים, מלך ומושל. כלומר, הם אומרים לו, המלוך תמלוך עלינו, זאת אומרת, עולה בדעתך שאנחנו נסכים שאתה תהיה מלך שלנו? למה? אתה הצעיר שבילדים.
המשול תמשול בנו? מה, אתה חושב לעשות זה בכוח? בלי הסכמתנו, כי זה ההבדל בין מלוכה לבין משילות. מלך צריך תמיד לבוא בהסכמת העם. אחרת הוא לא מלך, הוא מושל, הוא דיקטטור. מה כתוב כאן בפרשת שופטים? כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך וישבת וירשת ב... ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, שום תשים עליך מלך. זאת אומרת, שהעם יבקש מלך. כי במלכות צריך את הסכמת העם למינוי של המלך. כמובן שאחרי שהמלך הוא מלך, אז יש לו המון כוח, ואסור להמרות את פי, ודינה דמלכות הדינה, אבל עצם המינוי שלו למלך בא בהסכמת העם. ולכן, ואמרת, זה לא אם תרצה תגיד, אלא זה קריטי שאתה תבקש כדי שתהיה מלוכה. שאתה תבקש כדי שתהיה מלוכה. מלכות לא עוברת בירושה. איך? מלכות לא עוברת בירושה. כן, אצל דוד כן. אבל רגע. מה שצריך להבין עוד פעם, את משה רבנו העם לא ביקש. את יהושע בן נון העם לא ביקש, ולכן לא משה ולא יהושע לא היו מלכים. הם לא היו מלכים. כי תבוא אל הארץ ואז ואמרת, ואמרת, זאת אומרת, תבוא ותגיד, אני רוצה מלך. העם צריך להגיד, אני רוצה מלך. טוב, מה קורה אחרי שהעם רוצה מלך? זה מה שכתוב פה, וזה מאוד חשוב. כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך וירשת וישבת בה ואמרת, אתה צריך לבקש, אשים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, שום תשים עליך מלך, אין בעיה, זה בסדר, אני רוצה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שיהיה מלך על כלל ישראל, אבל מי בוחר את המלך? אשר יבחר השם אלוקיך בו. אתה לא עושה בחירות לפי קמפיינים של מפלגות ולפי למי יש יותר כוח ולמי שיש יותר זמן שידור באמצע התקשורת כדי להשפיע עליך. לא, לא אתה בוחר. למה לא אתה בוחר? כל הזכות שיש לעם זה לבקש מלך. לא לבקש אדם מסוים, אלא לבקש את המושג הזה, את המוסד הזה שנקרא מלכות. בלי זה אין מלכות. אבל אחרי שאתה מבקש מלך, לא אתה בוחר את המלך. השם בוחר את המלך, אשר יבחר השם אלוקיך. למה לא אתה בוחר את המלך? כי הרי זה בדיוק מנוגד למה שקוראים דמוקרטיה, נכון? בדמוקרטיה אז אנחנו בוחרים את המנהיגים. למה לא אתה בוחר את המנהיג? למה השם בוחר את המנהיג? כי אתה לא יודע איך לבחור. אין לך מושגים איך לבחור. הנה משה רבנו. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, כדי לדעת מי יכול להיות ומי צריך להיות המנהיג, צריך הבנה בכוחות הרוחניים, ולכן רק אתה, אלוהי הרוחות לכל בשר, שמכיר את הרוח, את הספיריט, את הכוחות הנפשיים, רק אתה יכול לבחור. ולכן משה אומר, אני לא בוחר, לא העם בוחר, לא אני בוחר, אתה תבחר. עכשיו שם, כמו שאמרנו, לא מדובר במלך, מדובר במנהיג. עדיין, גם כשמדובר במלך, כל מה שיש לעם זה את הזכות ואת החובה לבקש מלך. אבל הוא לא יכול לבחור את המלך, כי הוא לא יודע איך לבחור. הוא לא יודע איך לבחור. לבחור מלך זה על עם ישראל. גם מדובר על עם ישראל. על עם ישראל זה בכלל לא פשוט לדעת לבחור. רק השם יודע. ולכן, המלך הראשון שהיה לנו, היה שאול המלך, ולא העם בחר אותו. העם בא לשמואל ואמר, אנחנו רוצים מלך. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אני אשלח לך את המלך הראוי. ואז הוא שלח לו את שאול, ושאול יכל להיות המלך, אבל בגלל המחדל שהיה שם עם מלחמת עמלק, שהוא השאיר את הגג וכולי, אז הוא הודח ממלכותו. מי הדיח אותו? הקדוש ברוך הוא, לא העם. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל, אוקיי, יש לי מלך אחר. בואו נראה אגב מה קרה במעבר, ומה השתנה אצל דוד שפתאום שם המלכות עוברת בירושה. שום תשים עליך מלך, כתוב בספר שופטים, אשר יבחר השם אלוקיך בו. מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. כלומר, מלך יכול להיות רק מתוך כלל ישראל. גם גוי שהתגייר כגר צדק, באמת גר צדק, צדיק צדיק, לא הוא ולא אף אחד מילדיו, צאצאיו לדורות, יכול להיות מלך. מלך יכול להיות רק מתוך 12 השבטים בני אברהם, יצחק ויעקב.
מה זה בא להוציא בעצם? מבחינה היסטורית, הייתה לנו צרה גדולה עם מלך כזה, הורדוס. הורדוס היה בנו של אנטיפטר, אנטיפטר היה גר אדומי, בכלל מבני עשיו. הוא התגייר, ובכלל לא בטוח שהוא התגייר בגרות צדק, הוא לא בטוח שהיה גר צדק. הורדוס בוודאי לא היה שומר תורה ומצוות. הוא רצח את חכמי הסנהדרין, הוא היה אדם רשע. הוא וכל צאצאיו. ולכן הורדוס לא היה יכול, הוא לא לגיטימי כמלך. לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. ולא רק הורדוס, כל שושלת הורדוס, שזה כמה וכמה מלכים שהיו עד חורבן הבית, אחד המפורסמים שביניהם זה אגריפס. אגריפס היה מצאצאי הורדוס, בשושלת הורדוס, אבל כל שושלת הורדוס פסולה למלוכה. מכיוון שהוא לא אחיך, הוא לא מקר, רק כתוב פה מקרב אחיך. בכל מקרה, זה האופן, ומה שהכי חשוב לי פה להדגיש זה שאת המלך בוחר השם, אשר יבחר השם אלוקיך. הזכרנו את שאול, הוא היה מלך למשך שנתיים וחצי, ואחרי זה הוא מת במלחמה עם הפלישתים, והמלך הבא היה דוד. שימו לב, דבר מאוד מעניין, שמואל הנביא מקבל הנחיה מהקדוש ברוך הוא, מה זה אשר יבחר השם אלוקיך? איך תדע מה השם בוחר? איך העם ידע מה השם בוחר? רק באמצעות נבואה. רק באמצעות נביא. אז באמת, משה ממנה את יהושע בדבר השם. משה, אנחנו יודעים שהוא נביא, ולא כאן בישראל נביא עוד כמשה. אז אם משה אומר, הקדוש ברוך הוא אמר לי למנות את יהושע, אז בנבואה אתה יודע מי הוא האיש אשר יבחר השם אלוקיך. אותו דבר באמת קרה עם שאול ודוד. שאול, הקדוש ברוך הוא ניבא את שמואל הנביא, ושמואל היה נביא במדרגה מאוד גבוהה. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו. אז שקול שמואל כנגד משה ואהרון. למרות שלא כאן בישראל נביא עוד כמשה, גם לא שמואל, אבל היה, הוא היה במדרגת נבואה גדולה מאוד, וכל העם ידע ששמואל הוא נביא אמת להשם. אז הקדוש ברוך הוא שולח אותו למנות את שאול, ואחרי ששאול מודח, הקדוש ברוך הוא אומר לו, יש לי מלך אחר. מי זה המלך האחר? אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל הנביא, לך לבית לחם. שמה, בבית לחם, יש יהודי בשם ישי. אחד מבניו הוא המלך. הוא לא אומר לו מי. אחד מבני ישי בבית לחם. שימו לב לפסוקים בספר שמואל, כששמואל הולך שמה לבית לחם. הוא מגיע לבית לחם, והיא בבואם, פרק ת' ז', אפשר לקרוא את הפרק מתחילתו, אני התחלתי מפסוק ו'. שמואל מגיע לישי, אומר לו, תעשה סעודה, אנחנו פה הולכים לעשות איזה משהו מאוד חגיגי, תדאג שכל הילדים שלך יגיעו. הם מגיעים שם לבית לחם, והיא בבואם, וירא את אליאב, אליאב זה הבן הבכור של ישי, וירא את אליאב ויאמר, אך נגד השם משיחו. כך שמואל אומר לעצמו, הואיל והקדוש ברוך הוא אמר לי שאחד מבני ישי הוא המלך, עכשיו הוא רואה את אליאב, אליאב מאוד מרשים, והוא אומר לו, הנה המשיח. משיח מלשון משיחה, למשוח אותו למלך, כן? אז הוא אומר, כנראה שלזה התכוון הקדוש ברוך הוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל, לא, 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 אתה טועה. ויאמר, ויהי בבואם, וירא את אליאב, שמואל רואה את אליאב, ויאמר, אך נגד השם משיחו. ויאמר השם אל שמואל, אל תבט אל מראהו ואל גובה קומתו. כי מאסתיהו, מאסתיהו אין הכוונה היא שהוא רע, אלא הוא לא זה שבחרתי בו, אשר יבחר השם אלוקיך. לא זה, למרות שמבחוץ הוא נראה מאוד מרשים, והוא נראה איך הוא יכול להיות המלך, כן? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? לשמואל הנביא, הוא לא אומר את זה לאדם פשוט. הוא אומר לשמואל, כי לא אשר יראה האדם. כי האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל הנביא, אפילו שאתה נביא, והנביא על שמואל נאמר, לפנים בישראל יקרא לנביא הרואה, כי הוא רואה דברים שאדם רגיל לא רואה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, גם אם אתה נביא וגם אם אתה רואה, אתה לא רואה עד הסוף. אתה רואה לעיניים. אתה וכל אדם, כמובן, אם שמואל רואה באופן שטחי, מבחינה זו שהוא לא יורד לעומק העניין, מבחינת מי ראוי להיות מלך, אז בוודאי שכל אדם שהוא לא נביא, רואה רק מבחוץ. הוא מתרשם מגובהו, גובה קומתו, מראהו, הוא נראה יפה תואר, לכן זה מתאים. לא! אתה לא רואה מה שאני רואה, אומר הקדוש ברוך הוא. כי אני רואה ללבב, ואת זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. וזה מה שמשה אמר. אל אלוהי הרוחות לכל בשר, רק אתה מכיר את הפנימיות. אף אחד לא.
לא שמואל, וגם לא אני משה, אני צריך ממך הנחיה. וזה מה שקורה שם. הוא אומר לו, אתה לא, אל תתרשם מאליאב, לא אליאב. ויאמר השם אל שמואל, אל תבט אל מראהו ואל גובה קומתו, כי מאסתיהו, כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. ויקרא ישי אל אבינדב, היו לו שבעה ילדים, שמונה, אבל הוא הביא שבעה מילדיו, הראשון היה אליאב, השני היה אבינדב, ויקרא ישי אל אבינדב, ויעבירהו לפני שמואל, ויאמר, גם בזה לא בחר השם. הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל, גם לא זה, לא זה. ויעבר ישי שמע, שמע זה היה בן השלישי, ויאמר, גם בזה לא בחר השם. כי מלך זה אשר יבחר השם אלוקיך. אז עכשיו הוא מעביר את כל הילדים שלו, הוא אומר לו, לא זה ולא זה ולא זה. ויעבר ישי שבעת בניו לפני שמואל, ויאמר שמואל אל ישי, לא בחר השם באלה, בכל אלה. עכשיו הוא קצת במבוכה. השם אמר לו, אחד מבני ישי יהיה המלך. שמואל אומר לישי, תביא את כל הילדים שלך. הוא מביא את כל הילדים שלו, יש שבעה ילדים, והקדוש ברוך אומר לו, לא זה ולא זה ולא זה ולא זה. אז מה קורה? אז אף אחד לא מהילדים של ישי, אבל אתה אמרת, הקדוש ברוך הוא אמר לי, שאחד מבניו של ישי. ויאמר שמואל לישי, התמו הנערים, זה כל מה שיש לך, אתה בטוח? ואז הוא נזכר, יש עוד אחד. אז למה לא הבאת אותו? אמר לך הנביא, תביא את כולם. הבאת את כולם, שכחת אחד? התמו הנערים? כי כששמואל אומר, משהו פה לא בסדר. אם הקדוש ברוך הוא אמר לי, אחד מבניו, אז זה חייב להיות אחד מבניו. ואם אני אמרתי לו, תביא את כולם, הוא לכאורה הביא את כולם. זה לא אף אחד מהכולם האלה. אז מה? התמו הנערים? ויאמר, עוד שער הקטן, והנה רואה בצון. זה אחד קטן כזה, אני לא חשבתי שחשוב להביא אותו. אבל אמרתי לך, להביא את כולם. לא, הוא קטן והוא רואה צון, לא בטוח שזה לא אליו התכוונת. תביא אותו. ויאמר שמואל אל ישי, שילחה וכחנו, תביא אותו. זה לא משנה שהוא עכשיו רחוק שם בצון, תביא אותו משם. כי לא נסב עד בואו פה. וישלח ויביאהו, והוא אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי. ויאמר השם, קום משחהו, כי זה הוא. וזה היה דוד. למה ישי לא הביא אותו מהתחלה? מה זה הוא קטן? רק בגלל שהוא ג'ינג'י, מה זה הגזענות הזאת? הוא אדמוני, עם יפה עיניים. טוב, אדמוני זה קצת בעיה, כי עשיו הוא אדמוני. הוא אדום, אבל לא בגלל זה רק. אז היה סיפור, שלם שם, בעזרת השם, כשנדבר על המלוכה, דיברנו על זה בשנים שעברו בפרשת שופטים, הרחבנו בזה מאוד, כי ישי לא היה בטוח שדוד הוא הבן שלו. לכן הוא שם אותו בצד, בקיצור, הוא לא חשב שצריך להביא אותו. והקדוש ברוך הוא אמר, הוא, זה הוא, הוא המלך. שוב, מה אנחנו רואים פה? דבר גדול מאוד. שגם שמואל הנביא כנביא, הרואה, שרואה דברים שאחרים לא רואים, לא יודע. והוא מתרשם, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא נכון, זה לא, כי אתה לא רואה את מה שאני רואה. צריך את הלב, ואני יודע את הלב. ומשה ידע את זה מההתחלה, אלה לא ארוחות לכל בשר, צריך פה מישהו שרק אתה יודע מי. דרך אגב אני אומר, שמאז דוד לא צריך לבחור יותר. למה? כי דוד מאוד חשש, שאפילו שהקדוש ברוך הוא בחר בו למלך, יכול להיות שהוא יחטא. יכול להיות שפעם הוא או מישהו מצאצאיו לא יעשה את מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ויש כבר תקדים לזה, שהרי שאול נבחר למלך והוא דח, כי הוא לא עשה בדיוק את מה שהקדוש ברוך הוא אמר. אמר דוד, ומה יקרה אם זה יקרה לי? אז גם אני אפסיד את המלוכה. ואז הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, לא, לעולם ועד לא. אתה המלך, ותמיד יהיה בן של בן של בן שלך המלך, ואם תחטא, או אם מישהו מצאצאיך יחטא, אז אני אעניש אתכם, אבל אני לעולם לא אקח מכם את המלוכה. ועל זה נאמר שהקדוש ברוך הוא הבטיח לדוד ולזרעו עד עולם. עד עולם. ולכן מאז דוד לא צריך לבחור יותר מלך, כי המלך בחר, הקדוש ברוך הוא בחר בדוד לעולם. לעולם. כלומר, תמיד המלך יהיה מזרע בדוד. אז לא צריך יותר בחירות. הקדוש ברוך הוא גילה את דעתו בעניין שדוד הוא המלכות. אם יחטאו בניו, והיו, היו צאצאים לא צדיקים, אפילו רשעים,
לדוד, והקדוש ברוך הוא העניש אותם, אבל הוא לא לקח מהם אף פעם את המלוכה. גם כשהיה צריך להעניש מאוד, אז הוא נתן לרחבעם לפצל את עם ישראל ולקחת את עשרת השבטים, אבל הוא אמר, גם אם אני נותן לך את עשרת השבטים, אני תמיד אשאיר שלטון של מלך מזרע בית דוד בירושלים, וככה התפצלה הממלכה לממלכת ישראל וממלכת יהודה, אבל תמיד היה ביהודה מלך שהוא בן של בן של בן של דוד המלך, עד למלך המשיח, שהוא משיח בן דוד, שיהיה הבן של הבן של הבן של דוד המלך, במהרה בימינו, נקווה שנראה את זה בדורנו. למה הוא לא עשה את זה עם שאול? למה מה? למה הוא, השם לא עשה את זה עם שאול? הוא גם כן חטא. כי המלוכה שייכת לדוד. אז פה נשאל עוד הרבה מאוד שאלות. אם המלוכה שייכת לדוד, וכבר יעקב אבינו אמר את זה, לא יסור שבט מיהודה, הוא מחוקק מבין רגליו. אז למה בכלל המלך הראשון היה מבנימין? למה? זה סיפור גדול מאוד, וזה קשור לשיעור שלם שנתתי בעבר, וצריך לחזור עליו, כי צריך להבהיר את כל הדברים האלה. אבל זו אינפורמציה שנמצאת במדרש ובקבלה. היה צריך שיקדם לדוד, שהוא משבט יהודה, מלך מבני רחל. בנימין הוא מבני רחל. עכשיו, זה קשור לכל הקונפליקט שהיה קיים בין יוסף ליהודה. הזכרתי קודם לכן שיוסף התיימר להיות המלך, נכון? עוד אז שהוא היה צעיר, בן 17 שנה, היה חלם את החלומות, ואז הם אמרו לו, מה פתאום אתה? המלוך תמלוך עלינו, עם משול תמשול בנו, מה, מי אתה בכלל? למה? הייתה פה התנגדות, ומי שהוביל את ההתנגדות הזאת היה יהודה, שהיה מבני לאה. ואז התחיל מאבק בשאלה מי הוא המלך מכלל ישראל. האם מבני רחל או מבני לאה. ויעקב רצה שיוסף יהיה המלך. כי יעקב אהב את רחל. והוא בכלל לא רצה את לאה. לבן רימה אותו. אבל הקדוש ברוך הוא אפשר שזה יקרה. למה? למה זה אפשר? כי המלך באמת הוא מזרע בית דוד. כי המלך באמת הוא מיהודה ומבני לאה דווקא. עדיין ליוסף או לבני רחל אין יש בסיס לטענה שהמלך יבוא מהם. וזה העניין של רחל ולאה, ולמה יצח גם את רחל וגם את לאה. סיפור, זה סיפור קצת מורכב, אני רק ארמוז עליו, כי תבינו, כדי להבין את זה צריך ידיעות גדולות מאוד בהרבה מאוד תחומים, שאגב, בקבוצה הזאת, בשיעור הזה שכבר קיים יותר מ-20 שנה פה, מדי יום שני, דיברנו כל כך הרבה על הרבה מאוד דברים, והזכרנו גם את העניין הזה, אבל צריך לרכז את הדברים. אני אומר את זה ברמזים, פשוט ממש על קצה המזלג, כי אחרת זה יוציא אותנו לגמרי מן העניין, זה עניין מאוד מרתק. מה שקורה זה ש... ליצחק נולדו שני בנים. ליצחק. נכון? יעקב ועשיו. ואם אתם זוכרים, יצחק אהב את עשיו. ואנחנו תמיד חושבים, איך יכול להיות שיצחק אהב את עשיו? עשיו הוא רוצח, עשיו הוא רשע, הוא רימה את אבא שלו. אבל כתוב, שיצחק אוהב את עשיו, רבקה אוהבת את יעקב ויצחק אוהב את עשיו. צריך להבין שיצחק לא טעה בעשיו. כלומר, ברור שעשיו הוא רשע. למה יצחק אהב את עשיו? כי יצחק ראה את הטוב שבעשיו. יש דבר כזה, הטוב שבעשיו. בכל אדם יש טוב ורע. ויצחק ראה את הטוב שבעשיו. ולמעשה, עשיו כשנולד, כאח של יעקב, הייתה לו אפשרות להיות צדיק. הייתה לו. כתוב שיעקב ישתב יושב אוהלים, ועשיו הוא איש יודע ציד, איש שדה. עשיו נקרא עשיו על שם העשייה. הוא עשוי, ויש לו את כוח העשייה. ולמעשה, אם עשיו היה בוחר להיות צדיק, שהייתה לו אפשרות כזאת, ואת זה ראה יצחק, אז הנעשה ונשמע היה מתבטא בשיתוף פעולה בין יעקב לבין עשיו. כאשר יעקב הוא איש יושב אוהלים שהוא הנשמע, ועשיו הוא הנעשה. העשייה, עשיו, עשוי, עשייה. ולכן, באופן תיאורטי, יכל להיות מצב ששני הילדים של יצחק היו צדיקים. כי צריך להבין, אברהם היה לו את ישמעאל
ואת בני קטורה ואת יצחק. אבל ישמעאל ובני קטורה לא באו משרה, באו מהגר, מקטורה, קטורה זה הגר, אבל זה לא משרה. זה לא המקרה אצל יצחק. יצחק נשא את רבקה שהייתה צדקת, ושני הילדים, יעקב ועשיו, נולדו באותו הריון, באותו רחם, מאותו זוג הורים. ולכן עשיו יכל להיות צדיק, ואת זה ראה יצחק. אבל הוא בחר להיות רשע. ומכיוון שהוא בחר להיות רשע, הייתה פה תפנית דרמטית בכל מהלך ההיסטוריה. כשיעקב הולך לחפש בת זוג, הוא רוצה את רחל, נכון? כתוב על לאה, ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. אומר על זה המדרש, למה עיני לאה רכות? כי לאה בכתה הרבה מאוד במחייה, כי היא ידעה שליעקב, יצחק יש שני בנים, יעקב ועשיו, ועשיו הוא הבכור, והיא לכאורה יועדה אליו, ולכן היא בכתה כל הזמן. היא לא רצתה להיות אשתו של רשע. ולכן, מה שקרה, עשיו יכל להיות לא רשע, הוא יכל להיות צדיק, אבל אחרי שהוא בחר להיות רשע, אז הוא פרש מהתפקיד המיועד לו בתיקון של ההיסטוריה. כי כל העניין של אברהם, יצחק ויעקב זה לתקן את חטא אדם הראשון. והתיקון היה צריך להיות על ידי צאצאיו של אברהם, אברהם, יצחק ויעקב ועשיו. אם עשיו היה עושה את החלק שלו, אז היה שיתוף פעולה. אבל מכיוון שהוא בחר להיות רשע, אז הוא הוציא את עצמו מן התפקיד הזה. מה יקרה עכשיו עם התפקיד הזה? אז מה שקרה זה שיעקב לקח את הברכות, נכון, הרי יצחק כוון לברך את יעקב, את עשיו. וכשיעקב לקח את הברכות, הוא לקח את החלק של עשיו. הוא לקח את החלק שלו ואת החלק של עשיו. ולכן היה צריך שלאה, אחרי שעשיו פרש, תהיה חלק מהתיקון. ולכן הקדוש ברוך הוא סידר את זה שלאה תהיה אשתו של יעקב. זאת אומרת, לאה במקור הייתה צריכה להיות אשתו של עשיו. אבל אחרי שעשיו בחר לצאת מן התמונה, את התפקיד שלו לאה תמשיך לעשות, אבל היא תעשה את זה עם יעקב. וזה התיקון, וזה הסיפור הגדול. עכשיו, זה מאוד מרתק, כי מה שקורה פה זה ככה. המלכות כפי שיעקב רואה אותה, שייכת לבני רחל. אבל המלכות כפי שהקדוש ברוך הוא רואה אותה, שייכת דווקא ללאה. ולכן צריך להיות מישהו משבט יהודה, שהוא מבני לאה, שיהיה זה שיעשה את התיקון. וזה המלכות, זה דוד, זה המלך המשיח. עדיין ליוסף יש מקום. הוא לא המלך, אבל הוא המשנה למלך. הוא המשנה למלך. וזה שוב, מאוד מרתק שאתה עוקב בהיסטוריה מה קרה. יוסף התיימר להיות המלך. אמרו לו, אחי, מה פתאום, המלוך תמלוך עלינו? אבל במציאות, הוא היה המלך הראשון. הוא ירד למצרים, נכון? והוא מינה אותו למלך. פרעה מינה אותו למלך, לא ממש למלך. למה הוא מינה אותו? למשנה למלך. כי זה התפקיד של יוסף, להיות משנה למלך. אבל הוא היה משנה למלך הרבה לפני דוד המלך. הוא היה משנה למלך כבר במצרים. אמנם, המשנה למלך שהוא קיבל במצרים היה כל תפקידי המלך. נכון? מה אמר לו פרעה? אתה תהיה על ביתי ועל פיך יישק כל עמי, ובלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בארץ מצרים, רק הכיסא יגדל ממך. כלומר, הוא היה המלך בפועל, אבל עדיין היה מלך מעליו, שזה פרעה. אנחנו מוצאים את הדבר הזה בהיסטוריה באופן מאוד שוב מרתק ומעמיק מאוד. צריך בשביל זה להבין את היסודות בקבלה על העניין הזה. המלך כביכול הראשון בישראל, המנהיג הראשון, זה יהושע בן נון. ויהושע בן נון, כלומר, המלך שבפועל מכניס אותם לארץ. משה הוא המנהיג, אבל הוא הוציא אותם ממצרים, הוא לא הכניס אותם לארץ. מי הכניס אותם לארץ? יהושע בן נון. יהושע בן נון הוא משבט אפרים, מיוסף. ושוב, הוא משנה למשה.
הוא תלמיד של משה. אבל בכל זאת, עוד לפני שהיה מלך משבט יהודה, זה קרה 400 שנה אחר כך, כן? אז יש כבר מלך משבט אפרים, שזה יוסף. עוברת, ההיסטוריה זורמת, ואנחנו מגיעים למלך הראשון בישראל. מי הוא המלך הראשון בישראל? שאול. מי הוא שאול? הוא משבט בנימין, לא יוסף, בנימין. אבל מבני רחל. ולכן הוא צריך להיות קודם, המלך משבט בנימין. למה לא יוסף? נכון, לכאורה, הוויכוח על המלכות הוא בין יוסף ליהודה. אז למה לא יוסף? למה בנימין? מאוד מעניין. כשרחל ילדה את יוסף, אחרי שכבר נולדו כל השבטים, ללאה ולשפחות ולכולם, כן? אז הקדוש ברוך הוא פקד את, זכר את רחל ונתן לבן. מה אמרה רחל? אסף השם חרפתי. כלומר, היא הייתה כאילו מבוישת שהיא האישה הפייבוריטית של יעקב, אותה הוא רצה, ולא היה לה ילדים ממנו, אז היא אמרה לו, מתן, ועם עין, הווה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. והיא הייתה במצב של חרפה עד שנולד יוסף. למה? אז מה היא אמרה כשנולד יוסף? אסף השם חרפתי. ותקרא את שמו יוסף. אסף השם את חרפתי, תקריא לו אסף. למה יוסף? אסף זה גם שם יפה. אז כתוב שם ככה. אסף, ותאמר רחל, אסף השם חרפתי ותקרא את שמו יוסף למור יוסף השם לי בן אחר. זאת אומרת שבכלל יוסף נמצא בנימין. בכלל יוסף נמצא בנימין, יוסף השם לי בן אחר, ומי זה הבן האחר? בנימין. זאת אומרת שבנימין נכלל בכלל יוסף. עכשיו, למה המלך הראשון הוא דווקא מבנימין שנכלל בכלל יוסף ולא יוסף בעצמו? זה סיפור גדול. אבל זה קשור עוד פעם לכל העניין של רחל ולאה ועשיו שפרש והתיקון. עכשיו, הואיל והתיקון הוא מצידם, זה בא לתקן את הקלקול של אדם הראשון ושל עשיו, לכן משיח בן דוד יהיה זה שיחלה את זרע עשיו באחרית הימים. אבל ליוסף יהיה תפקיד בזה. כי כתוב באחרית הימים, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, והם ישמידו את עשיו. זאת אומרת, בתוך התהליך של השמדתו של עשיו נמצא יוסף כנגד עשיו. יוסף הוא שטנו של עשיו, נכון? כתוב שכשנולד יוסף, אז יעקב מרגיש שהוא יכול לצאת מבית לבן, והוא אומר לו, אני רוצה לחזור לארץ ישראל. למה? כי הוא סתנו של עשיו. כלומר, הוא האנטיתזה של עשיו. אז באחרית הימים יהיה את משיח בן יוסף שיסיים את מלכותה של המלכות הרביעית. מי זאת המלכות הרביעית? זה רומי, זו אדום, עשיו הוא אבי אדום. אבל אחרי זה הדברים יגיעו לדוד. ולכן לא במקרה דוד הוא אדמוני ועשיו הוא ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער. אז עשיו הוא האדמוני הנגטיבי, וכאן יש את האדמוני הפוזיטיבי. אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי. קיצור, יש פה דברים גדולים מאוד מאוד מאחורי הקלעים, וקצת יצאנו מן הנושא, אז בואו נחזור לענייננו, למרות שזה נושא מרתק מאוד. בכל מקרה, לכן היה צריך מלך מיוסף, או סליחה, מבני רחל, שזה שאול, לפני שיש את מלכות בית דוד. אבל המלך האמיתי הוא דוד, ובאחרית הימים כתוב שהם יתאחדו, וסוף סוף ייפטר הקונפליקט הזה, ויוסף, או משיח בן יוסף, יהיה משנה למשיח בן דוד, אבל אלה דברים גדולים. מה אנחנו רואים הלאה? שהדברים האלה הם לא פשוטים. זאת אומרת, יש פה מהלכים עמוקים מאוד בהיסטוריה. זה כמובן קשור לכל המושג שנקרא קלקול ותיקון, וצורת התיקון של חטא אדם הראשון עד אחרית הימים. והתיקון יעשה על ידי מלך ישראל. מי הוא מלך ישראל? מי יודע מי הוא מלך ישראל? רק הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יראה ללבב, הקדוש ברוך הוא אלוהי הרוחות לכל בשר, וצריך פה ידיעה במציאות הרוחנית הפנימית כדי לדעת מי הוא המלך ואיך בוחרים מלך. לא אנחנו בוחרים כי אנחנו לא יודעים איך לבחור. גם שמואל לא יודע, גם משה לא יודע, בטח לא אנחנו. בואו נראה הלאה. נחזור רגע למה שכתוב כאן. וידבר השם אל משה לאמור, וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוהי הרוחות
לכל בשר איש על העדה. אומר רש"י, וידבר משה אל השם, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, להודיע שבחן של צדיקים, שכשנפטרים מן העולם, מניחים צורכן ועוסקים בצורכי ציבור. נכון, כל אדם שיודע שהוא הולך למות, הדבר הראשון שהוא חושב, אז איך הילדים יסתדרו, ואיך נסדר פה, המשפחה שלו, האנשים הקרובים שלו. אבל מישהו באמת מנהיג ציבור שאיכפת לו מהציבור ולא מעצמו, כי הרי הוא כבר, הוא מת, אז הוא אומר, ומה יהיה אחריי? אני מת, אז כאילו, אני גמרתי את התפקיד שלי, אבל יש פה את האחריות על הציבור, מי, לכן זה מה שמטריד אותו. יפקוד השם אלוהי הרוחות אל, לכל בשר איש על העדה שרצה לפניהם. רש"י מביא את המדרש. מה פירוש הביטוי הזה? אלוהי הרוחות לכל בשר. אלוהי הרוחות, למה נאמר? אמר לפניו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך דעתו של כל אחד ואחד, ואינן דומים זה לזה. מנה עליהם מנהיג שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. זה מה שאמרנו קודם לכם. עם ישראל זה עם בעייתי, מבחינה מסוימת. זאת אומרת, קשה לנהל אותו. יש לו מעלות גדולות מאוד, אבל המעלות האלה לא תמיד מכוונות נכון. כל אחד מאיתנו הוא דעתן, והכלל הוא, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. עכשיו, אם דעותיהם שונות, אז לכאורה הם בלתי מונהגים. כי כל אחד מנהיג, כל אחד מבין לבד מה לעשות. למנות מישהו שיהיה מנהיג של כלל ישראל, צריך מישהו מאוד מאוד חכם, מאוד מאוד פרגמטי, שיודע לעבוד לפי דעתם של כל אחד ואחד, כלומר שלא יהיה עליו ביקורת, כי כל אחד ירגיש, וואו, הוא ממש עובד נכון לפי איך שאני מבין. כאילו, מה שאני מבין זה מאוד חשוב. והמנהיג, זה לא, אין מנהיגים כאלה. רק הקדוש ברוך הוא יודע מי, והוא אומר לו, אתה יודע מי הוא האיש? יהושע. יהושע הוא ההגדרה, כביכול שהקדוש ברוך הוא נותן לו, איש אשר רוח בו. יש בו מין ספיריט, יש רוח שיכולה להתאים לכל אחד מן כל הדעתנים האלה, למרות שדעותיהם שונות. ולכן הגדלות של המנהיג פה זה שהוא לוקח את כל הדעות השונות וכביכול נותן הרגשה לכל אחד שהוא יכול לרצות אותו. גם לפי דעתך זה בסדר. ובאמת קרה ליהושע דבר שלא קרה למשה. תראו עוד מעט. מבחינת הפופולריות שלו וההנהגה שלו את כלל ישראל. אז עוד פעם, מסביר רש"י בשם המדרש. מה פירוש הביטוי הזה? שאלנו את זה בתחילת השיעור. למה אלוהי הרוחות, מה זה אלוהי הרוחות? ממתי הקדוש ברוך הוא מכונה ככה? זה לא מופיע במקומות אחרים בתורה. הקדוש ברוך הוא אלוהי ישראל, אלוהי העולם, אבל מה זה אלוהי הרוחות? מסביר רש"י, למה נאמר, אמר לפניו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך דעתו של כל אחד ואחד, ואינם דומים זה לזה. אז איך, מה יהיה? מנה עליהם מנהיג שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. ואכן, הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח לך את יהושע בן נון. סליחה. קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו. אומר רש"י, קח לך, מה זה קח לך? קח לך זה, קח אותו לצד, דבר איתו. שכנע אותו. למה צריך לשכנע אותו? היום לכאורה לא צריך לשכנע אף אחד. צריך לשכנע מישהו, בוא תהיה ראש ממשלה, בוא תהיה נשיא, בוא תהיה... מי צריך לשכנע? ירוצו לזה. לא ככה אנשים שיש להם דעת בראשם, אנשים שיש להם שכל בראשם, כמו משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לא אני, תעזוב, תשלח לבי, שלח מישהו אחר, לא אותי. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, יהושע הוא אחד כזה, שאם אתה תבוא אליו, תגיד לו, הוא יגיד לך, לא, שלח נבי אב תשלח. אז לכן, קח אותו, תשכנע אותו. למה? תראו, קח לך ככנו בדברים. שכנע אותו במילים, אשריך שזכית להנהיג בניו של מקום. זה קשה, זה אתגר. אבל אתה יודע איזה זכות זאת? להנהיג את בניו של המקום של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אפילו שבניו של הקדוש ברוך הוא הם פרובלמטיים, כי לכל אחד יש את הדעה שלו, אבל הקדוש ברוך הוא בחר בך לעשות את זה, אז דע לך שזו זכות גדולה עם כל הקושי שיכול להיות לך מזה. מה זה כך לך? לך אומר רש"י, את שבדוק לך. את זה אתה מכיר, כי הוא התלמיד המובהק שלך. אז אתה מכיר אותו. איש אשר רוח בו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כאשר שאלת, אלוהי הרוחות לכל בשר, כאשר שאלת שיוכל להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד, כנגד הכוונה היא, במקביל, לא נגד מלשון התנגדות, אלא מלשון הקבלה, כמו נשאה ונלך ואלך לנגדך. לנגדך זה לצדך. כלומר, אתה ביקשת מישהו
שיוכל להתמודד ולהיות מוסכם ומקובל על דעתו של כל אחד ואחד, למרות שדעותיהם הפוכות ושונות, הנה האיש. כאשר שאלת שיוכל להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד, ושמחת את ידך עליו, תן לו מתורגמן שידרוש בחייך, שלא יאמרו עליו, לא היה לו להרים ראש בימי משה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אתה צריך חפיפה איתו. מה זה מתורגמן? מתורגמן זה מישהו שעוסק במה שנקרא היום הסברה של המנהיג. מה גם, שאל תשכחו, בימים ההם עוד אין רמקולים. וכשמשה אוסף את העדה ומדבר אליהם, איך יקשיבו לו מיליונים של אנשים? הכל הולך לאיבוד. אז היה מתורגמן שהיה לו קול מאוד חזק, והוא היה עומד ליד, והיה פשוט הרמקול. כלומר, עכשיו, זה היה מדרגה, כי למי שמים מתורגמן? למי שחשוב לשמוע את דעתו. לכן המתורגמן היה למשה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תמנה את יהושע, תמנה לו מתורגמן כדי שכולם יבינו שאתה נותן לו את הסמכות בדבר השם. ועמדת אותו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה, וציווית אותו לעיניהם, וציווית אותו על ישראל. כלומר, תמנה אותו על ישראל. דע שטרחנים הם, סרבנים הם, על מנת שתקבל עליך. כשאתה לוקח אותו בדברים, אתה, משה, את יהושע, תסביר לו. זה לא פשוט לנהל אותם. הם טרחנים, הם יטריחו אותך, והם סרבנים, הם תמיד יהיה להם ביקורת. אבל דע לך שזאת זכות גדולה להנהיג אותם, והקדוש ברוך הוא אמר שהוא ייתן לך את הסייעתא דשמיא הזאת. ויקח משה את יהושע כאשר ציווה השם אותו, ויקח את יהושע, ויעמידהו לפני השם, לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה. ויקח את יהושע, לקחו בדברים והודיעו מתן שכרן של פרנסי ישראל לעולם הבא. פרנסי זה המנהיגים לעולם הבא, כלומר, קח אותו בדברים כמו שהוא אמר. ויסמוך את ידיו עליו ויצווהו, אומר רש"י, מה שאמרתי לכם קודם, ויסמוך את ידיו בעין יפה, יותר ויותר ממה שנצטווה. שהקדוש ברוך הוא אמר לו, וסמכת את ידך אחת, והוא עשה בשתי ידיו, ועשהו ככלי מלא וגדוש, ומילאו חוכמתו בעין יפה. כלומר, טוב עין הוא יבורך. הוא אומר, אוקיי, אתה המנהיג, קח הכל, שיהיה לך את כל השפע שאתה צריך, כדי שתוכל להניג. כאשר דיבר השם, אף לעניין ההוד, נתן מהודו עליו, אמרנו, זה עניין קבלי, מה זה ההוד הזה? אבל גם את ההוד, ונתת מהודך עליו. יהושע היה התלמיד המובהק של משה, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, משה הוא זה שקיבל את התורה, והוא נתן את כל מה שהוא קיבל ליהושע. עכשיו, כשאנחנו ככה בקצרה נעבור על ההיסטוריה של יהושע, נוכל לראות כמה דברים מאוד מעניינים שלא קיימים בדרך כלל בשום מנהיג בעולם. מה הייחודיות של יהושע? יהושע, נראה בהמשך, הוא התלמיד המובהק של משה רבנו. הוא משרתו, יהושע בן נון, נער לא ימיש מתוך האוהל, הוא היה כל הזמן עם משה רבנו. הוא היה התלמיד המובהק שלו, מבחינה רוחנית. אבל ליהושע יש עבר צבאי. כבר בתחילה, איך שיוצאים ממצרים, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, נכון? בתחילת 40 שנה. אומר משה ליהושע, אחרי המתקפה של עמלק, זה ספר שמות, פרשת בשלח, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים וצא להילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי, ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק, כן? ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. אנחנו רואים אותו כאיש צבא פתאום. כמפקד צבאי, הוא זה שמשה אומר לו, אתה תבחר את האנשים, צריך לבחור אותם במלחמה הזאת, בכל מלחמה, במלחמה הזאת באופן ספציפי, כי זה עמלק. עמלק הוא ראש וראשון לשונאי ישראל. המלחמה הראשונה כנגד עם ישראל התנהלה על ידי עמלק, ושם הקדוש ברוך הוא אומר משה אומר ליהושע, אתה האיש. למה? איך פתאום התלמיד הכי טוב בבית המדרש, התלמיד הוותיק, הוא איש צבא? מה הקשר בין שני הדברים? אז יש קשר. יש קשר. ליהושע יש עבר צבאי, הוא היה המפקד של המלחמה הראשונה בהיסטוריה שהייתה בין עם ישראל לבין אומה מאומות העולם, וזה עמלק. אחר כך אנחנו מוצאים אותו שוב בתפקידים צבאיים. שנה לאחר מכן, שולחים מרגלים לרגל את הארץ, נכון? אחד מן המרגלים זה יהושע. אז יהושע לא רק היה מפקד, לא רק היה רמטכ"ל הראשון,
הוא היה גם איש מוסד. הוא היה איש מודיעין. הוא היה אחד מהמרגלים. והוא היה המרגל, שניים משני המרגלים שעשו את התפקיד שלהם נכון. יהושע וכלב. על הפסוק הזה, בספר שמות, אומר המדרש, ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים, וצא להילחם בעמלק. מדרש רבה, שם, בפרשת בשלח. ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים. למה ליהושע? שהיה מבקש להדריכו למלחמה, לפי שהוא עתיד להכניס את ישראל לארץ. אז הוא עשה לו הכשרה, 40 שנה קודם לכן, משה. אומר, אתה איש, אתה יודע למה אתה צריך גם ניסיון קצת בשדה הקרב? לא רק בבית המדרש, אתה לא רק התלמיד המובהק שלי, אתה צריך להיות גם איש צבא, כי אתה עתיד להכניס את עם ישראל לארץ, ולכן אתה צריך לדעת תכסיסי מלחמה. אז הנה תתחיל עכשיו את ההכשרה שלך במלחמה הראשונה כנגד עמלק. משה היה נביא, נכון? הוא ידע הכל, הוא ידע הכל, ואיך הוא ידע, ומה זה אומר, ואלה דברים גדולים יותר בעניין של נבואה וידיעה ובחירה. לא ניכנס לזה עכשיו. אחרי המלחמה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אחרי מלחמת עמלק שמה, ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע, כי מחו עמך את זכר עמלק. כי כתוב, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו. הוא לא חיסל אותם לגמרי. הוא החליש, הוא הדף את המתקפה, החליש אותם, אבל הם עדיין נשארו. ולכן אחרי המלחמה, אומר משה רבנו, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לי יהושע שזה עוד לא נגמר. ושאני אסגור את הסיפור בסופו של דבר עם עמלק, במלחמה האחרונה. כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע. מעמד הר סיני. משה עולה לקבל את התורה, ויאמר השם אל משה, בסוף פרשת משפטים, ויאמר השם אל משה, עלה אלי ההר ואהיה שם ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה שכתבתי לאורותם. משה עולה, אבל הוא לא הולך לבד. ויקום משה ויהושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוהים. עכשיו, משה עלה לבד, אבל יהושע הלך איתו כברת דרך, וחיכה לו באמצע ההר לאורך כל 40 יום שהוא היה בשמיים, שקיבל את התורה. ואז כשמשה יורד, הראשון שהוא פוגש זה יהושע. כי כשהוא יורד, אחרי 40 יום, נכון מה קורה שמה? י' זין בתמוז זה מחר בערב. מחר בערב זה י' זין בתמוז. נשברים הלוחות. כשמשה יורד מן ההר, התורה מתארת, הוא יורד מן ההר, הוא פוגש את יהושע. ויהושע אומר לו, כל מלחמה במחנה. אומר לו משה, לא, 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 זה לא כל מלחמה, הם עכשיו רוקדים סביבות העגל. מה זה אומר? שיהושע לא היה שם למטה, והוא לא ידע, הוא כל 40 יום היה באמצע. משה עולה להר, הוא באמצע ההר, והוא לא נמצא במחנה, לכן הוא לא ידע מה קורה שם. אז זאת אומרת, שיהושע היה מלווה של משה עד היכן שהיה ניתן להגיע בזמן קבלת התורה, כן? ויהושע משרתו והיה על משה אל הר האלוהים. בהמשך, בפרשת כי תישא, פרשה אחר כך, אחרי חטא העגל, אז כתוב שמשה לוקח את האוהל ונותן לו את האוהל מחוץ למחנה. בהמשך כתוב כך. ודיבר השם אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו, ושב אל המחנה. ומשרתו יהושע בינון נער לא ימיש מתוך האוהל. כשמשה לקח את האוהל, אז יהושע הלך איתו, והם היו שם ביחד ולמדו כל הזמן תורה באוהל מועד, משה ויהושע, כי כתוב פה כך, והיה כל מבקש השם יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. אז כל האנשים היו בבית והיו יוצאים אל האוהל. יהושע היה באוהל כל הזמן, לא ימוש מתוך האוהל, כי הוא כל הזמן למד תורה מפי משה רבנו. ובאמת כתוב כך, שכשמשה, ממש לפני שהוא נפטר, הוא לקח את יהושע, הוא אומר, זה גמרא במסכת תמורה, אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שנפטר משה רבנו לגן עדן, אמר לו ליהושע, שאל ממני כל ספקות שיש לך, אני הולך להיפרד ממך. אתה זוכר, למדנו תורה לאורך כל 40 שנה במדבר, יש לך איזשהם דברים לא פתורים? תגיד לי, עכשיו, זה הזמן לברר את זה. אמר לו משה אל יהושע, שאל ממני כל ספקות שיש לך. אמר לו, רבי, אתה משה רבינו, אתה הרב שלי, רבי, כלום הנחתיך שעה אחת והלכתי למקום אחר? לא כך כתבת בי ומשרתו יהושע בן נון לא ימיש מתוך האוהל? אין לי שאלות. כל מה שאתה יודע, אני גם יודע, כי למדתי כל מה שלמדת. ולכן הוא היה כאמור התלמיד המובהק ביותר. אז מה אנחנו מוצאים פה? מין שילוב מאוד מרתק שלא קיים בשום דוגמה בעולם. איש צבא הוא איש צבא. ובדרך כלל הוא לא אינטלקטואל. כי גם אם הוא מאוד מאוד מוכשר, אם הוא מקדיש את כל חייו לצבא, אין לו זמן ללמוד. אין לו זמן ללמוד. ולכן בדרך כלל אנשי צבא הם אנשים כוחניים, אבל הם לא אנשים בעלי ידע.
כי איפה היה להם זמן ללמוד אם כל הזמן הם התעסקו בענייני צבא? שילוב כזה של איש צבא ואדם רוחני יש רק אצל יהושע בן נון בעם ישראל. בעם ישראל יש את זה רק אצל יהושע בן נון, ויהושע בן נון הוא לא סתם אינטלקטואל, הוא לא סתם איש יודע ספר. הוא התלמיד המובהק של משה רבנו, לא היה דבר שמשה ידע שהוא לא העביר אותו ליהושע. אז לא רק שהוא היה בפסגת הידיעה של התורה, הוא גם היה המנהיג הצבאי. לכן זו הדמות האידיאלית למנהיג בעם ישראל. אגב, אצל אומות העולם היה משהו דומה לזה קצת, קצת, קצת אצל אלכסנדר מוקדון, שהיה איש צבא מיוחד במינו, ומצד שני הוא היה תלמיד להבדיל של אריסטו, שלמד את כל ההבלים של היוונים, אבל הוא היה אינטלקטואל משולב עם איש צבא. אצלנו פה כמובן, אצל יהושע בן נון, זה שהוא יודע את כל הידע הרוחני האלוהי, כן? והוא גם איש צבא. אבל לכן, אוקיי, לכן הוא נבחר. מצאנו גם שהוא כאמור היה מרגל, וגם לפני כיבוש הארץ הוא שולח מרגלים. זאת אומרת, יש לו הבנה בענייני צבא, וגם הבנה מפליגה בענייני תורה. טוב, יש כאן עוד כל מיני פסוקים. עכשיו בואו נראה מה קורה. בסוף ספר דברים, יהושע, הקדוש ברוך הוא אומר, בתחילת ספר דברים, יהושע בן נון העומד לפניך, הוא יבוא שם אותו חזק, כי הוא ינחילנה את ישראל, את ארץ ישראל, ובפרשת ויתחנן, וצוות יהושע וחזקהו ואמצהו, כי הוא יעבור לפני העם הזה והוא ינחיל אותם את הארץ, ובפרשת וילך, ממש, ביום פטירתו של משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, יהושע הוא עובר לפניך כאשר דיבר השם, ויקרא משה ליהושע בפרשת וילך, ויאמר אליו לעיני כל ישראל חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע השם לאבותם לתת להם, ואתה תנחילנה אותם. ויאמר השם אל משה, אין קרבו ימיך למות, קרא את יהושע, והתייצבו באוהל מועד ועצבנו, זה המינוי של יהושע, וישב את יהושע בן נון ויאמר חזק ואמץ, כי אתה תביא את בני ישראל אל הארץ וכולי, וסוף התורה. ויהושע בן נון, מלא רוח חוכמה, מלא רוח חוכמה, כי שמח משה את ידיו עליו, זוכרים שמיכת הידיים? זה נתינת השפע שהיה אצל משה בידיים של משה. הוא מעביר את כל השפע הזה בעין טובה ליהושע, ויהושע מלא רוח חוכמה כי שמח משה את ידיו עליו, וישמעו אליו בני ישראל ויעשו כאשר ציווה השם את משה. שמעו אליו, מה שלא שמעו למשה, ולכן אמרתי, הוא קיבל כאילו יותר ממשה, כי משה אחרי 40 שנה כבר קיבל את כל האמון והכל, את כל האמון הזה של משה שהוא רכש ב-40 שנה, הוא העביר בבת אחת ליהושע, ובאמת כתוב בספר יהושע, תחילת ספר יהושע, ויהי אחרי מאוד משה עבד השם, ויאמר השם אל יהושע בן נון, משרת משה. הוא מוזכר כאן כמשרת משה. כלומר, כמי שנמצא ברמה של הקבלה המקסימלית האפשרית ממשה רבנו. לא התייצב, הקדוש ברוך הוא אומר לו כך שם בספר יהושע, לא התייצב איש לפניך כל ימי חייך. אף אחד לא יתנגד לך אף פעם, יקבלו אותך. לא, אצל משה זה היה יותר קשה. אצלך אף אחד לא יתנגד לך, כלומר אף אחד מעם ישראל. לא התייצב איש לפניך כל ימי חייך, כאשר הייתי עם משה אהיה עמך, לא ארפך ולא אעזבך. חזק ואמץ, כי אתה תנחיל את העם הזה, את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. ובאמת כתוב שם שהם שמעו למשה, ליהושע, הייתי צריך להוסיף את זה כאן, הם שמעו ליהושע וקיבלו אותו כמנהיג עליהם. ויהושע כבש את הארץ, חילק אותה לשבטים, מטלות לא פשוטות. כי כשאתה מחלק את הארץ לשבטים, כל אחד יכול להגיד, רגע, למה קיבלתי את זה ולא קיבלתי את זה? החלוקה הייתה בגורל, וגם זה סיפור גדול של חלוקת הארץ בגורל. זה היה הסיפור של יהושע בן נון. בקיצור, למדנו פה המון המון דברים, הרבה מאוד תחומים. זה השיעור שלנו להיום. תודה לכם על ההקשבה, ויש כמובן, כמו שאתם מרגישים, הרבה יותר. אבל אנחנו תמיד לומדים קצת ועוד קצת ועוד קצת, ובסוף זה מצטבר להרבה מאוד. בשורה התחתונה צריך להבין אם נסגור את זה למה שקורה היום. אנחנו נמצאים היום בגלות, בגלות קשה ונוראה, והמצב של עם ישראל הוא מצב רע, רע, רע. מבחינה רוחנית כמובן, רוב העם פשוט לא מכיר את השורשים שלו, לא מחובר לתורה, לא מחובר ליהדות, בגלל גלות רעיונית, תרבותית. חוץ מזה אנחנו נמצאים בגלות פיזית, וגם אלה שנמצאים בארץ ישראל נמצאים בסכנת קיום מתמדת, ויש משבר הנהגה ומשבר מנהיגות, כי כמובן שכל המנהיגים האלה הם לא מנהיגים, הם אנשי אגו ואנשי פוליטיקה ומרפקים וכו', וכולם רואים את זה היום, הכל מרוסק, ולכן אנחנו צריכים רק להתפלל להשם שישלח לנו את משיח בן דוד, כי רק הוא יודע
השם רואה ללבב, והוא יודע מי הוא המנהיג, כי אנחנו לא יודעים לבחור. אין לנו יכולות לבחור. למשה אין יכולת לבחור. לשמואל הנביא אין יכולת לבחור. בטח לא לכל אחד ואחד מאיתנו. ולכן נראים איך נראות, לכן זאת המציאות. אנחנו רואים איך נראות הבחירות שלנו. אנחנו בוחרים כביכול כל מיני אנשים שמאכזבים אותנו מהר מאוד. לא לוקח 10 דקות עד שהם נמצאים בעמדת הכוח, עד שאתה מבין שהם מזייפים והם לא זה. כי הם לא מבינים בעצם את מה שצריך להבין. להיות מנהיג של יהודים זה לא פשוט, וצריך להכיר את הנפש של כל אחד ואחד. והגדלות של יהושע זה שהוא ידע, איש אשר רוח בו, שהוא ידע לפעול לפי, כולם היו מרוצים ממנו. אפילו שדעותיהם שונות, שזה גדלות עצומה. זהו, זה השיעור שלנו. בעזרת השם השיעור הזה הוקלט ויעלה לרשת, ותוכלו לשמוע אותו עוד פעם ולהפיץ אותו בקרב חבריכם, כי זה מאוד מאוד חשוב. זהו, תודה רבה.